הנילוס הזה, שלאורכו התפתחה אחת התרבויות האנושיות הראשונות, לאורכו הומצאה המתמטיקה, לוח השנה והכתב, בדלתא שיצר הנילוס לפני מיליוני שנים, במאה הרביעית לפני הספירה, נבנתה הספרייה המדעית הראשונה. במשך מאות שנים היא היוותה מקור הידע הגדול של העולם ההוא, מוקד משיכה לרגל של הוגי דעות ומדענים. מדוע הם הגיעו אליה? מה גרם לאותם אנשים לנסוע הרחק ולבוא עד אלכסנדריה? המחקר טוען שכמות הספרים הגדולה שנאספה שמה, כל כתב יד שהגיע לאלכסנדריה הוחרם, הוא עתק ובעליו קיבל אותו כעותק. סביב הספרייה הזאת התקבצו החוקרים של התקופה, החליפו דעות, התווכחו ולמדו. בשנים האחרונות שלושה חוקרים שחקרו את הנילוס מצאו את הקשר בין משקעים מהרמה האתיופית לחומר שנמצא בים התיכון, וכיצד הפיק הנילוס שומר על הבית שלו. כל אחד מהם חקר את המחקר שלו. בכנס הם נפגשו, חיבור אקראי בין היבשות התאפשר בתקופה ההיא, והיום במאה ה-21 חוברים ביחד באופן מתוכנן כדי ללמוד, לחקור ולהיפגש עם כולם ללא הבדל דת, גזע ומין. הלמידה מערבבת דיסציפלינות שונות, ואנשים שונים לומדים באופנים שונים, והיא תמיד מתרחשת כתוצאה מתהליך חברתי. כל למידה מתחילה בשיחה. ידוע שלמרחב הפיזי יש השפעה על הלמידה, ובזאת מתחברת הספרייה לעניין שלנו. הספריות השתנו ממקום שהספרים היו סגורים במחסנים ואולמות הקריאה היו דוממים, לכך שניתן להגיע אל מדפי הספרים ולראות את כל הספרים בנושא שאנחנו מחפשים, אבל השקט נשמר עד שנות ה-80 של המאה הקודמת. אז הספריות החלו לשנות תפיסה, וכבר ניתן לחפש לא רק בספרים, אלא גם מאמרים. יש מקומות בפינות ישיבה לקבוצה, ליחיד, מכונות בצילום ומיקרופיש היו פלאי הטכנולוגיה בספריות, ופעילות הלמידה, ההוראה כללו לא רק שיחות עם עמיתים ומורים, אלא גם עם חומרים, משאבים וטכנולוגיות. בשנים האחרונות מדברים על התאמת הספריות לאופני הלימוד השונים, ופריטי מידע על מדפים הם או פיזיים או וירטואליים. היכולת להחזר מידע משתכללת כל הזמן, להגיע אל פרטי המידע גם באמצעים טכנולוגיים וכמו טאבלטים וטלפונים חכמים, אבל שינויים מתרחשים במבנה הפיזי כמו במבנה הווירטואלי, הספרייה מהווה סוכן שינוי. אדריכלים וספרנים עובדים ביחד על מנת לעדכן ולהצעיד את העולם האקדמי העתידי. כל ספרייה משופצת או חדשה היא חיזוי לעתיד. העתיד לא ידוע. למרות שחללים חדשים צריכים להיות מתאימים למטרה ביום הראשון שלהם לפתיחה, הם חייבים להיות כשירים גם לעתיד. וזה האתגר הגדול שעומד בפני כל ספרייה, מכיוון שתחזיות העתיד יכולות לטעות. למקום יש השפעה וחשיבות ללומד, לעובד ולצרכיו. כמוסד, הספרייה צריכה לספק מקום מיטבי לכולם. יש כאלו שזקוקים למקום הומה ועליהם להיות בתנועה, ויש כאלו שזקוקים לדמויה קולית וויזואלית. יש כאלו שזקוקים ללמוד בחברותה, להתווכח, להסביר, ורק ככה להבין. ויש כאלה שחייבים את הקריאה הדמומה. המחקרים קושרים בין מרחב פיזי להיבטים פסיכולוגיים ורגשיים של למידה. איך ליצור ידע? יש כושר לקשר בעל משמעות. יצירה ניתן לעשות באמצעות שילוב של רגש, מחשבה וחוויה. וגם המקרה הזה על ספרייה לאפשר למידה והתפתחות. איך היא תעשה את זאת הספרייה? מה הקשר בין לומד, צורת הלמידה והספרייה? כיצד לומדים? מה חשוב ללמוד? מצד אחד, כמות הלומדים מהבית עולה. תראו את האוניברסיטה הפתוחה בארץ. מספר הנרשמים החדשים בה עולה, באחוזים גבוהים יותר מכל אוניברסיטה אחרת. אבל מצד שני, הלומדים מחפשים למידה משותפת, חוויה. ברור היום, כמו שכבר ראיתם בסקר קודם, שהלמידה היא לאורך כל החיים. וכשאלו את המעסיקים, מהם המיומניות שהם דורשים מהעובדים, אמרו שחשוב שדברים שכדי למלא אותם צריך ליצור, לאחזר, לשלב, להציג, לשתף את המידע. חלק נכבד מהם הוא חווייתי שמשולב עם אינטלקטואלי. הדברים החשובים ביותר שאנחנו יכולים לראות זה את הקבוצתיות והמשכיות הלימוד. אז הספריות מתאימות את עצמן ללומד ולאופני הלמידה, כי בה לומדים לחפש מידע. לומדים למצוא את המקור, את האמת, במיוחד בתקופה שלנו, שבה האמת והזיוף בעצם נמצא בכל מקום. בספרייה נמצאים מומחי הידע והחיפוש שבאים לעזרת הלומדים.
ללמוד זה אומר לדעת לבקש עזרה, לדעת למקד את השאלה ולפתח חשיבה. כי עובדי העתיד יצטרכו להתמודד עם חקר הבלתי נודע, להבין את הלקוחות והצרכים שלהם בחיפוש אחרי ריגושים וחיתושים. עובדי העתיד יצטרכו להמשיך ללמוד כל הזמן ולהשקיע בלמידה כל חייהם ולפתח הרגלי חשיבה. דור ה-Y שהוא דור מתקדם טכנולוגית, ודור ה-Z שהם אינטליגנטים, שאפתנים, אוהבים להתנסות, חובבי משימות, איתם נצטרך להתמודד בעתיד, בעניין של מדיניות, טכנולוגיה ופדגוגיה. והיכולת לנהל שינוי בצורה יעילה היא אחת המיומנויות המובילות של מנהלי ספריות. הספרייה קושרת בין פעילות אינטלקטואלית, טכנולוגית ומשתתפים. היום, ספריות רבות הן בעצם make space. מאובזרות במדפסות תלת-מימדיות, רובוטים, מחשבים, אינטליגנציה מלאכותית, מציאות רבודה, כלים ליצירה, ועל ידי כך משלבים את דור ה-Z. הספרייה היא מרחב אקדמי, פיזי, אידיאלי, שישמש מרכז למידה בלתי פורמלי ומתן פתרונות לבעיות מורכבות ויצירת ידע. בעצם, מעצם טבעה, הספרייה דורשת ארגון וסדר. היום, כשהחיים מבולגנים ורועשים והלמידה מבולבלת, הספרייה היא מקום שמאפשר שקט יחסי. ארגון הבלגן בצורה כזאת שיש אפשרות מקומות ליצור חוויות ורעיונות. יש מגוון מאורגן של מקומות לשקט ולערעור ומקומות משולבי טכנולוגיה לעבודה משותפת. ספריות אקדמיות הן מקום לפיתוח העתיד. הקבוע העיקרי שלהם הוא השינוי. ככזו היא מחויבת לדמוקרטיה ולרענון מתפתח. ככל שהיא תתקדם יותר, חידושים ופיתוחים יהיו נגישים לכל. ככל שתתקדם יותר, הבאים אליה יהיו חשופים למידע ולידע, ואלו הם העובדים העתידיים שיקדמו את העולם שלנו למקום טוב יותר.